שלום לכולם, שלום אלון. אהלן. אז ברוכים הבאים לפרק השני של הפודקאסט מדברים חופשית, שגם אני רוצה לתת קרדיט לשלומית שהמציאה את השם הזה בפרק הקודם, אחרי שסיימנו להקליט אותו. אז את הפרק הזה בחרתי לעשות עם אלון ריבקין, שמי שלא מכיר, הוא שיאן ישראל לגברים, הוא צלה ל-100 מטר עם מונופין, ובכללי הוא אחד האנשים היותר מעניינים וותיקים, ועם המון המון ידע בעולם הצלילה החופשית. וזהו, אז אני ממש שמחה שאתה פה. שמחתי לבוא. ואני ממש רוצה כזה לשמוע את ההתחלה שלך, מתי התחלת לצלול, מי עשית את הקורס, פשוט. אוקיי. אז אני יכול להגיד שאני בעיניים שלי רואה את ההתפתחות של הצלילה החופשית בארץ משנת 97, שאני הייתי מודע לזה שיש משהו כזה פה בארץ. די מעניין לראות את כל ה... כיף לראות את זה. קרו הרבה דברים מ-97 ועד היום. כן. ויש לי המון סיפורים, המון דברים מעניינים. אני מקווה שניגע ברוב הדברים המעניינים. כשאני רציתי לעשות צלילה חופשית, בוא נגיד, הנקודה שנתנה לי את ה... הדהימה אותי שראיתי איזשהו משהו שקשור לצלילה חופשית, זה היה איש מאטלנטיס. בתור ילד ראיתי איזשהו דמות עם קרומים באצבעות ועם זימים מאחרי האוזניים, וזה אותה היה שחקן שהיה בסדרה של דאלאס, שחקן מאוד דאז, ואני בתור ילד יושב על הספה בבית, פותח את העיניים ואומר, וואו, וואו. מה הוא עשה? הוא היה צולל? הוא היה צולל לכאורה כמו, צולל כמו דג, עם הקרומים בין הידיים, זה הפעים אותי. אבל פעם ראשונה שראיתי צלילה חופשית בארץ, היה במגזין ים, שנת 97, והייתה כתבה על צלילה חופשית על אירוע שהיה פה באלעד בשנת 96, ואני קראתי בשקיקה את המגזין הזה, כי זה פעם ראשונה שאני רואה שיש משהו כזה בארץ, ושאני רציתי לעשות קורס צלילה חופשית, הדרך לחפש היה בדפי זהב. זה הספר הצהוב הענק הזה. זה לא היה שום דבר כזה בדפי זהב. ולא היה. היה צדיק, היה צלילה, צלילה חופשית לא היה. איך בכלל שמעת על הדבר הזה בשנים האלה? תכלס רק מאותו מגזין שיצא, לא היה אינטרנט, לא היה... היה עיתונים, היה רדיו, והיה מגזינים, ויצא מגזין עם צלילה חופשית, ואז פעם ראשונה ראיתי. ולמה זה כזה עניין אותך? כאילו, היה לך קשר למים לפני זה? היה לי קשר, אבל... קשר נורמטיבי, למדתי לשחות, הייתי תופס גלים בתל אביב בתור נער, אבל לא איזשהו חשיפה לצלילה חופשית. היה לי זיכרון טוב, על שנרקול עם אבא שלי בגיל צעיר, באלת, אבל לא צלילה חופשית. כן. מעניין אז שזה כזה תפס אותך. תפס אותי, אני קשה לי לדעת אם זה קשור ממש מהסרט של איש מאטלנטיס, אבל זה תפס אותי מהר. אחרי שעשיתי את הקורס בשנת 97, זה היה עם ארז בטוס, למי שלא מכיר. אפשר להגיד, ארז בטוס היה הראשון שפתח את הצלילה החופשית בארץ לקהל הרחב. כן. אהרון סלומונס היה פה קצת לפניו, בעצם ארז, תלמיד של אהרון, ארז, בטוס ומור שרף. הם היו הראשונים פה שפנו לקהל הישראלי בעיקר. כן. שהם כבר ב-97 הציעו קורסים לקהל. כן, כן. מצומצם, מאוד בוסר יחסית למה שיש היום, כן. מבחינת החומרים. אנחנו רוב הזמן היינו צוללים על חבלים קבועים במים. חבלים עם עצות עליהם. כאילו דברים שהיו, לא שאתם שמתם. כן, לא היינו יורדים עם מערך וחבל ומשקולת כמו שנהוג לעשות היום. כאילו אז היית בא לקורס, אתה יורד על חבל שיש בים. כן, היה חבל מול כפר הצוללים, היו שם כמה חבלים, וצללנו החבלים האלה. אני חודשים אחרי הקורס נכנס לי חוויה עוד אינטנסיבית טובה. כן. למה אינטנסיבית?
אני לא אגיד אינטנסיבית במהלך הקורס, אבל היו שואלים אותי על קורס, איך עבר עליי קורס או מה עשיתי וזה, והייתי מספר על הצלילה החופשית בהתרגשות כל כך. זה היה חודשיים, שלוש אחרי, עדיין הייתי בהתרגשות שלא הצלחתי להבין אותה אפילו. ואז איפה גרת? אז לא גרתי באילת, גרתי במרכז הארץ. זה היה לפני הצבא, הצבא היה בין 98 ל-2001, שאז פה ושם הייתי מגיע לאילת קצת לצלול, מעט. עשית לפני הצבא. קצת לפני הצבא, כן. אני אומר שזה המזל שלי. למה? זה היה בגיל צעיר. הייתי בן 18, לא בן 30, הייתי צעיר, כל החיים עוד לפניי, שמח כולי על זה שגיליתי את זה בגיל צעיר. כן, הרבה מהסיפורים זה חבר'ה שגילו בגיל 30, באמת. כן. קטע. לדוגמה, נטליה מולצ'נובה נכנסה לספורט בגיל, לפי דעתי, בסוף ה-40 או גיל 50. לא, סליחה, בתחילת שנות ה-40 שלה. כן, גם אלנקה, יחסית גיל 30. כן. אני בעצם הייתי צולל פעם בחודש, פעם בחודשיים, מגיע לאילת. מגיע לפה אימונים, סתם לדוגמה, שנת 1998 הייתה אליפות שנייה בעולם בסרדיניה באיטליה. אני הייתי עדיין צולל מתחיל, עדיין לא מוכן, לא, מכל הבחינות לא מוכן לתחרות, אבל אני זוכר את הימים האלה שהייתה פה נבחרת ישראל, אני זוכר אפילו את כל השמות. מי? היה ארז בטוס, ארון סלומונס, מריה טרזה, שנמצאת פה בארץ עכשיו. אני ראיתי תמונה שלהם שם. כן. אצל ארון בבית. עם אורן שני, שם שהרוב לא מכירים, ועם מישהי בשם נטשה, לא ישראלית. הם היו נבחרת שהצגה אותנו בשנת 98, מאוד רחוק. לפני שנולדתי. אז יש לי ככה תמונות ככה בראש מהתקופה הזאת, ואני בעצם עברתי לאלעד בשנת 2002. אז עברתי פה בעצם לגור במרכז שיבננדה ליוגה, שעדיין קיים פה היום. והיה לי שנה ושלושה חודשים, 2002, תחילת 2003, של המון תרגול של יוגה וצלילה חופשית. ואני בתקופה הזאת גם גיליתי את הקשר שאצלי עבד מאוד יפה. הרבה דברים נפתחו במים בתקופה הזאת. היה לי תקופה נפלאה של תזונה שהייתה מאוד מוקפדת, ותרגול של פעמיים ביום, ומדיטציה כל יום. מאוד הייתי בתוך זה, ומבחינתי זה היה בסיס מאוד טוב לצלילה חופשית. כן. אני פחות או יותר כל השנים האלה, 2003, 4, 5, עד ל-6, היה תקופה שטיפה עדיין דשדשתי, עדיין לא נכנסתי כולי לכל התחום, אבל יצא לי לצלול פעם בחודש, פעם בחודשיים. ואז לא הדרכת, רק בשביל עצמך היית צולל. כן, רק בשביל עצמי. ובשנת 2006, זה היה השנה הראשונה שאני נכנסתי לתוך התחום הזה, שזה שנה הראשונה שהתחרתי בדאב. לא היו הרבה תחרויות גם בעולם, אבל היה בדאב. אז 2006 תחרות ראשונה, עומק 58 מטר, פלוס מינוס. מונו? מונו, היה מונו ובייפין היה אחד. נכון. אז אף אחד לא היה כמעט, כאילו... מצד אחד היו המון שהעמיקו עם סנפירים, ומאיזשהו שלב אף אחד לא העמיק עם סנפירים. 2007, קורס שופטים בדהב. קורס שופטים שהיינו בו... עוד לפני שהיית מדריך? עשית שופטים? אני חושב שהתחלתי להדריך ב-2006, מעט מאוד. ממש מעט, זה לא היה כאיזשהו עסק. כן. ו-2007 קורס שופטים שהיינו קבוצה מישראל.
2008 היה איזושהי תחרות בדאב שהיו בה כל הגדולים, לפני שהעומקים הגדולים נפתחו. כן. היה שם תחרות מאוד מעניינת, וויליאם טרובריץ' וכל מיני שמות גדולים שהיו שם. וזאת הייתה התחרות השנייה שלך? שם הייתי, אני חושב שלא בשום תפקיד. הייתי פשוט... 2008, קשה לי כבר לזכור האמת. כן, לא, בא לי שרגע נתעכב על התחרות הראשונה שלך, שהייתה לך, או השנייה הראשונות, כאילו, והתחושות. כן, 2006 בעצם התחרות הראשונה שלי, זה היה התחלה של מה שהיה נקרא טריפל דאפ, בדאפ, שצולים בשלושה סגנונות, ללא סנפירים, משיכת חבל וסנפירים או מונופין. המון התרגשות. כן. המון התרגשות. תחרות ראשונה, משהו מאוד בראשיתי. לא, הייתי, נראה לי גם מעניין הרבה לשמוע את כל קריירת התחרויות שלך, כאילו קצת כזה. אז אפשר, בוא נגיד ככה, אני לאורך השנים הייתי, היה לי יוצא הרבה לעשות שנה כן שנה לא, תחרויות. לפעמים אפילו הפסקה קצת גדולה יותר. אני לא הייתי מתחרה כל שנה. אני חושב שזה מה שעזר לי להמשיך להתחרות גם אחרי הרבה שנים, שלא נמאס לי מזה פתאום. 2009 ו-10, זה השנתיים שהתחרתי, די מיוחד מבחינתי, זה השנה ב-2009 שהחלטתי שבא לי לשבור את שלושת הסגנונות התחרותיים. וזה קרה ב-2009. כן, מה הם היו? שזה היה 63 משיכת חבל, ללא סנפירים היה... עשיתי 53 שזה היה C. יפה. C הקודם היה 52, 2009. יפה. ומונופין היה גם 65. מה זה, ממש קרוב ה-CNF והמונופין. כאילו 10 מטר. כן. מעניין. לא ידעתי שאתה עושה... אתה עושה, ידעת לעשות ככה בלי סנפירים. הפסקתי די הרבה, לא המשכתי הרבה אחרי. כן. זה סגנון שאני מאוד אוהב אותו בלי סנפירים, אבל לא ממש לעומק. כן. ונראה לי ש-2009-10 זה מה שקצת פתח לי תיאבון להתחלה של, נקרא לזה, הקריירה של התחרויות. מה היה, כאילו מה היה אחרי? נפתח לך ב-2009-10, ואז התחרויות קרו אחרי. בעצם אז נכנס קצת ב-2010, נכנסתי פעם משקל משתנה שהתנסיתי בו, פעם ראשונה. התנסיתי בו באלת, אבל אלת הייתה אז מוגבלת מבחינת עומק, כי לא היה אף סירה אחת בשביל לצאת איתה. אז איך היית מתאמן עד אז? מעל ה-40 אם לא היה סירה. היינו נוסעים לדאב, והיינו שמים סינקרים מול כפר הצוללים בעומק. מורכב. כן, שמעתי על זה. מורכב. והם נעלמים. נעלמים, לחפש אותם. כן. זה עבד, לא היה הכי פרקטי. ואני ב-2011 קניתי סירה. שזאת שעד היום? לא. לא. לא, זו הייתה סירת בוסטון, 4 מטר, מנוע, 20 כוח סוף של מרינר, משהו ישן, אבל סירה שעבדה. ועל הקאונטר? היה לה קאונטר באורך של 6 מטר, זאת אומרת, הרוחב שלה היה של 6 על סירה של 4, ועל הסירה הזאת עשיתי את הסיר הרשמי הראשון של 100 מטר משקל משתנה. מגניב. אז הסירה בעצם אפשרה לנו להתאמן, אני ועוד הצוללים שהיינו פה בארץ. העומקים היו סביב ה-60 ו... כן. 70 ו... אולי. ב-2012, קבוצה של 4 צוללים קנו סירה נוספת לאלת, זו הסירה בעצם שנמצאת פה היום. שאתה לא היית ב-4 האלה? לא, כי לי הייתה סירה הקטנה שלי, הם החליטו שהם רוצים סירה גדולה יותר, קנו סירה. שזאת זאת שעד היום. שעד היום.
ואני הצטרפתי אליהם, כי היה שם אחלה אווירה. כן. 2012, לא זוכר מה, החלטתי שאני מנסה עומק, כנראה זה היה קצת בהדרגה, ועשיתי שם צלילה של 114 מטר במשקל משתנה. וזה היה כזה, וואו. ואז החלטתי שוואלה, השנה הבאה, 2013, בא לי לעשות צי 120. כאילו, המספר וזה. וככה היה. כן. שזה יש לזה סרטון. כן, יש לזה סרטון ארוך. כן. כמעט איזה 300 אלף צפיות. תורף. זה היה תקופה של 4 חודשים, חצי שנה, שהעמקתי מ-100 התחלתי, בקפיצות של 3-4 מטר. וואו, זה היה איזי? פימפום? הפימפום היה באיזי. זה היה נקודת חוזקה שלי. כן. חוץ מצלילה אחת, שהמשקולת המשקולת התחתית הייתה ב-116. אני ב-110-12 נגמר לי הפימפום, עזבתי את המזחלת. הייתה עם מזחלת עושה את כל זה, עם הראש למעלה או למטה? ראש למטה. קול. ראש למטה, מזחלת שעשיתי איתה לא מזמן צלילת טנדם עם שלומי. עם שלומי. מזחלת פשוטה, בלי ברקס, צינור עם ידית. כאילו רוצה עוזב, אין כן, ברקס. כן, עוזב. אז היה לי צלילה אחת שלא הספיק לי הפימפום. עשיתי חישוב מחדש, באימון האחרון היה 118 עם אוויר לפמפם, וזו הייתה צלילה האחרונה לפני ה-C, וה-C היה סופר מוצלח, גם הרגשתי נינוח, כן. והיה טוב. מגניב. ומה עשית אז בפמפום, או מה אתה עושה היום? נראה לי זו שאלה שהרבה... מה שעשיתי אז, אני משחזר, מה שאני עושה היום אני יודע, אני רק היום מבין כמה מעט ידעתי יחסית, כמה הלך לי את אז חלק מאיזשהו ניסיון שיש לי ודברים עובדים במים, היום אני מבין שאני יותר מבין מה אני עושה. אז אני אגיד לכם מה הגישה שלי, ואז אני אגיד בדיוק מה אני עושה. הגישה שלי שיש לי מדף עם המון המון... כן, אמרת לי זה פעם, זה טוב. המון המון סוגים של השוואות לחצים. כן. 5 או 6 מהם, ואני כולם על המדף כל צלילה. ויש לי את התוכנית שלי של מה אני בוחר לעשות, אבל אם התוכנית הולכת לאיבוד, אני פשוט שולף מהמדף משהו אחר ומשתמש בו תוך כדי. כן. אז אם אני אגיד את זה היום ואתה לא מתכנן תוכנית ב', כאילו זה לא הולך לי, אני הולך על ב', משהו שולף באותו רגע. כן. כן. מה שעובד. כן. ועובד הרבה. 5 או 6 זה הרבה, כאילו אני בראש לי יכול לחשוב על 3 סוגים. נקרא לזה קומבינציות. כן. אני יכול להגיד איך אני בעצם יכול לך פימפום לצלילה של 100. כן. אז אני בעצם מתחיל עם פרנזל, עד ה-10 מטר הראשונים, ושם עושה בעצם את הטעינה של המאוטפיל הראשון. ב-10. וכמעט מ-10 עד אזור ה-70 או 80 אני עושה לחץ קבוע. וואו. זאת אומרת, זה זה האידיאל, זה לא כן. תמיד עובד, אבל זה האידיאל. זה מטורף. בעצם, טעינה במאונטפיל ב-10, עוד טעינה אחת ב-20, שזה מעט מאוד לטעון. נכון. עוד טעינה אחת ב-30, ולפעמים הייתי מסיים את הטעינה הזאת ומעמיק, או טוען ב-30 וקצת, אבל לרוב ב-30 מסיים טעינה אחרונה. מאונטפיל, לחץ קבוע, ואתה עושה פשוט לחץ קבוע עם פרנזל כזה, או שאתה ממש לסת לחיים לשון? לא, לחץ קבוע עם הלחיים. ובאזור ה-80 בעצם חוזר לפרנזל. כן, שעדיין יש אוויר. שיש אוויר, פרנזל, לפי העברות, 3 העברות, מה-TK ול-H, וזהו. מגניב. עכשיו, לפעמים קורה שהלחץ קבוע לא עובד, אז אני... עושה פרנזל, או לחץ כן. עם הלחיים.
לפעמים הייתי הרבה פעמים משתמש ב-VTO, שזה הפימפור שבא לי מאוד באופן טבעי. אז הרבה פעמים הייתי, בסוף הייתי ככה פותח את התעלות, עושה VTO. משהו אחד שאני יכול לשתף, שמעט מאוד אנשים אני חושב שמכירים, בשארם, אוקטובר 22, שעשיתי את הצילה של המאה, בעצם העשרה עם תחרות, אני יחידי שצללתי 3 צלילות ולא 6. היה 10 ימים? 10 ימים. 10 ימי תחרות? 6. שמתוך העשרה היה יש 6 צלילות לכל אחד, אופציה ל6. כן. אז במקום 2 צלילות ויום מנוחה, הייתי עושה צלילה ויומיים מנוחה, כן. כי עשיתי על אותו סגנון כל פעם, אז רציתי לתת לרגליים לנוח. בצילה ל-96, בתחרות... התחלת בפציעה הראשונה בתחרות הזאת ב-96. מה שהיה לי מאוד מדויק, צלילה יחסית קלה, אבל הפימפום נגמר לי. איפה? בכמה מטרים האחרונים. וגלשת והפסל. גלשתי, זה היחס מאוד... זה כמעט ולא מרגישים, אבל הרגשתי שאני כבר לא מפמפה מטר האחרונים, ואז אמרתי, וואי וואי וואי, יש לי עוד 98 לעשות, ואז 100, ובצלילה של ה-98, החלטתי שאני עושה משהו שאף פעם לא עשיתי, ואף פעם לא עשיתי באימונים, שזה אחרי המאוטפיל לשים 2 אצבעות על השפתיים. אני בעצם ממלא את החיים. ומי מה? מ-10 ככה? לא מ-10, מהטעינה האחרונה. מהטעינה האחרונה, עושה מאוטפיל, שם 2 אצבעות על השפתיים. ואז הגעתי ל-98, עם עוד אוויר. ואז המאה היה... גם עשית. כן. עבד מדהים. אז זה לא איזשהו משהו שהייתי חושב להתאמן עליו ולעשות את זה כל הזמן, אבל לאותה תחרות זה היה מדהים. מגניב. זה, סמרתי ששיניתי משהו ספונטני, זה משהו שלא עושים בתוך תחרות. כן. ועבד לי, והיה כיף. מגניב. אני ראיתי את אלנה, הצ'כית עושה את זה. ואני זוכרת שאמרה את זה לשלומית, ושלומית גם ניסתה, ולא, בסוף לא, זה לא בא לבטוב. ראיתי כמה נשים עושות את זה. כן, מעט, יש לזה, כן. יש לזה אחלה יתרון. כן. יש לזה אולי קצת חסרונות, אבל אחלה יתרון. כן, ממש. מגניב. אז כאילו נראה לך שכשתמשיך, תמשיך עם זה. אני הייתי מנסה בלי זה, אבל אם זה לא הולך, זה פתרון שעובד. כן. מגניב. אני רציתי גם לשאול אותך איך מדריכים כל השנים האלה? איך זה לא... איך שומרים על הכיף בזה, ועל הרצון, ועל ה... אצלי צילה חופשית מגיע עם אהבה מאוד גדולה לתחום, ואני אוהב ללמד. אז כן, יש איזושהי שחיקה מן הסתם לאורך כל השנים. אבל עדיין העבודה עם אנשים ולראות אנשים שמסיים קורס ולקבל את הפידבק הזה, שאנשים מרגישים שזה שינה להם את החיים, שהם מרגישים שנפתחה להם הנשימה, שירדה להם איזושהי מועקה, כן, שהם גילו עולם חדש, זה חבל על הזמן, זה ממלא, זה כיף. זה לייפסטייל שאני אוהב. מוצא את עצמי באמצע הקורס, על המצוף, תוך המפרץ המאמם הזה, רואה את הערים, את השקיעה, את כל הצבעים האלה, וואה, לא בא לי לעשות משהו אחר. נכון. ואתה גם לא כל יום, אתה בעיקר בסופשים, אתה משאיר לעצמך את האמצע שבוע. כן, אני אולי פעם עבדתי קצת יותר אינטנסיבי, היום אני משאיר קצת יותר ימים פנויים. כן. בין קורסים, אני מת על הימים הפנויים האלה, זה כיף. בתקופה שאני מתאמן, אז אלה הימים שאני בעצם מפנה לעצמי. מגניב. ואיך אתה משלב את זה עם המשפחה? כאילו גם, זה עבודה שלי וגם אני מתאמן תקופות, נגיד עכשיו שהתאמנת ל-100. כאילו אתה כן בלייפסטייל של לאכול טוב ולישון טוב ולהתאמן ולא... במילה אחת, מאתגר. כן. אם אני יכול להגיד על משהו אחד, שהכי אתגר אותי, זה שינה. Mm-hmm.
כי זה בערך 50% שלילה לפני צלילה עמוקה או לילה אחרי, לא תהיה שינה טובה. כי מלחץ אתה מדבר על הבנות? לא, מלחץ הבנות, כן. ב-2011 ו-13 זו הייתה הגדולה שלי. כן. שהיום בת עוד מעט 12, הייתה אז בת... כלום. כן, אז הלילות, והצילות האחרונות זה עם גפן, שהיום בת 3.5, ולא כל לילה. כן. ויש לילות שהם... אז זה די דפוק באמת לפני זה... לילה, לפני יום של צלילה עמוקה לקום בלילה. זה לא פשוט, כן. כן. זה הדבר מבחינתי שהכי אתגר אותי מהכל. אז כן, זה מאתגר. יש גם מתח של אשתי. כן. לפני צלילה, זה משהו שגם צריך לקבל התייחסות. מה זאת אומרת? היא גם הייתה לחוצה. כן. היא צוללת קצת? בית היא צוללת, לא קבוע, לא עמוק, אבל היא צוללת, כן. והגדולה עדיין לא. הגדולה צוללת בבריכה, קצת דינמי, משנרקלת בים, ניתן לה עוד קצת. היא לא דוחפת לזה? היא לא. בכלל לא? לא מעניין אותה, כאילו אבא קח אותי לצלול, קח אותי. עדיין לא. מגניב. אז אני מחכה קצת. כן. וזה מתישהו אני חושב יבוא גם ממנה. כן, ברור. כן. יפה שעדיין זה לא בא, כאילו זה טוב נראה לי. שזה עדיין לא בא. בקצב שאלה. כן. מה עוד רציתי לשאול? רציתי לשאול מה השגרה שלך בבוקר של תחרות. נגיד ישנת לילה סבבה, קמת בבוקר. זה מתחיל בערב לפני התחרות, שבדרך כלל אני נותן דגש על ארוחת ערב מוקדמת וקצת שתייה, נוזלים. עובר בראש על הצלילה של המחורת, ועושה קצת מדיטציה. הבוקר מתחיל ב... זה יכול להיות ממש הדמיה של הצלילה או מדיטציה בבוקר. אתה לא אוכל כלום. בשנים האחרונות, פעם הייתי אוכל משהו קטן, ובשנים האחרונות בלי אוכל בכלל. גם בשארם שזה באיזה 3 בצהריים? וואו, לא, זה היה קשה. צלילה ב-1-2, הסתבכתי. כן, זה לאכול קצת, ולא יותר מדי. בבוקר תמיד עדיף. גרמה לך איך לצלול. אני באופן אישי מעדיף להיות פחות סוציאלי ביום צלילה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, כמה שפחות לדבר. כמה שפחות לדבר עדיף. קצת נשימת נחירה היא מתחלפת. מה שאנחנו עושים קצת מהאף על הסירה כבר. ובעצם כל התהליך הזה זה התכנסות פנימה. כן. שאני מפנה תשומת הלב פנימה. נכנס למים, תרגול שלי, זה שתי עצירות נשימה קלות. בסטטי. סטטי. בלי דגש על זמן בכלל. מה שיוצא. על תחושה, כן, תחושה טובה. ואז אני עושה מה שנקרא שוואסנה. ביוגה זה נקרא תנוחת הרפאיה, שעושים לפני או בסוף תרגול. אז אני עושה את זה במים, עם שנורקל. וזה התרגיל האחרון בעצם אני עושה לפני שאני מגיע לחבל. אתה לא עושה צלילה. לא עושה צלילה. אף פעם לא עשית? הייתי, הסבירה שעשיתי. עד 2015 הייתי עושה, או ב-2015 הייתי עושה שתי צלילות חימום, ל-10-12 מטר. כן. ומתישהו אחר כך שחררתי גם אותם. אני חייב להגיד שמאוד בהדרגה. זה לא יכול, זה לא בא אצלי ולא יכול לבוא ישר ומהר. כן. אתה צריך את הזמן שלו, עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, עד שהבנתי שוואלה, זה עובד לי טוב מאוד בלי חימום. שווה סנה טובה לפני הצלילה, וזהו. מגיע לחבל, 2 דקות, ויורד למטה. אתה לא מתחיל לנשום ב-3, רק ב-2. אמ...
אני חלק מההכנה שלי, לא תמיד, אבל חלק מההכנה הייתה נשימה פסיבית. אז הייתי עושה סוג של נשימה פסיבית לאורך שתי דקות, ואז עושה נשימה קצת יותר, קצת יותר עמוקה בדקה שלפני. כן. זה לא משהו שקרוב להיפרוונטילציה, אבל קצת יותר עמוק. וזהו. מגניב. ומה אתה חושב בצלילות בדרך כלל? כאילו מה האידיאל שלך? האידיאל הוא לא לחשוב. כן. האידיאל הוא להרגיש, ויש המון למה להרגיש. אתה עוצם עיניים? לא. כל הירידה, אידיאלי כל הירידה עוצם, ובעלייה פתוח. ואתה לא, אני ראיתי סרטונים שלך, ואתה לא, כאילו, ראיתי אותך גם צולל, ואתה לא מסתובב סביב החבל. או נתקע. כאילו, אני אוהבת גם לעצום עיניים, ותמיד יוצא שאני, כאילו, אני אומרת, אוקיי, המחיר של זה, זה שאני נראית כמו לא יודעת מה, ו... כן. טוב, אולי זה באמת נשאר בשנים של ניסיון. קצת ניסיון, כן. ולפעמים כן, לפעמים הטעם פתאום היה פוגש בחבל. כן. אז הייתי מביא שאני, לא הכל מושלם. לא, זה לא כזה נורא, נכון. סתם אני זוכרת שראיתי אותך צול, וכאילו חשבתי שאתה צולל עם עיניים פתוחות, כי אתה נראה טוב. אתה לא נתקע או מסתובב. איפה היינו? במה אני חושב בצלילות שהאידיאל כלום? האידיאל הוא להרגיש כמה שיותר, לשמוע, להרגיש, לחוש. מבחינתי זה תמיד עדיף יותר ממחשבה. מחשבה יותר צורכת אנרגיה מאשר תחושה. והייתי מכין לי, אנחנו לא רובוטים. תוכנית ב'. כן, מחשבה יכולה להגיע, וגם יכולה להגיע מחשבה על ספקטרום שהוא לא חיובי. כן. הייתי שם לי בראש משהו שנותן לי השראה, או איזשהו משפטים, מילים שעוזרים לי. מנטרות כאלה. כן, להישאר על הצד החיובי. אבל... שיר, לא? שיר, לא. אבל צלילה טובה זה צלילה שהייתי, עבדתי עם תחושות. כן. ולא עם, ולא עם המחשבות. מגניב. ובעלייה אתה גם עוצם עיניים, לא? פותח. לא, בעלייה כבר... להתפקס. כן. מגניב. יש לך איזה סיפור שבא לך לספר, משהו שבא לך להגיד לקהל? זה סיפור מצחיק, מעניין מפעם, משהו שאנחנו לא מכירים, כל הצעירים. משהו שדורך קצת מחשבה, סיפור מצחיק. אני יכול להגיד משהו שעולה לי עכשיו בראש. צלילה חופשית, אני אקרא לזה, זה אחד מהעניינים של צלילה חופשית, זה ספורט של דיוק עצמי. אני בעצם צולל המון שנים והמספרים תמיד משתנים. זה כן. בדרך כלל המספרים שהם הולכים וגדלים, בין אם זה דינמי, סטטי עומק. אבל מה שאני רוצה כצולל חופשי לקבע זה את הדיוק שלי עם עצמי, לדעת שאחרי איזושהי תקופה אני כבר וואלה. אני יודע מה נכון בשבילי, מבחינת אימונים ומבחינת עומק. אני לומד ליהנות מזה, אני לומד לשים את זה, אני מדי פעם צריך לצאת מאזור הנוחות שלי, אבל אני רוצה שגם זה יהיה מחושב. כן. ואחרי התחרות האחרונה שהייתי שופט בה בבריכה בתל אביב, עכשיו. כן. ממש הסתיים ביום ראשון, ו... דווקא ביום האחרון של התחרות, היה לי כיף לראות אנשים שהחליטו לסיים את הצלילה מוקדם. טיפה יותר מוקדם. וזה כל כך יפה לראות את זה, כי המספרים, כמה מטרים לפה, כמה מטרים לפה, וואלה, זה באמת לא משנה כל כך לאף אחד. נכון. כאילו זה לא אותו רגע, זה נחמד, אבל בלונג רן זה לא משנה. כאילו אתה מדבר על לצאת בתחושה טובה. על לצאת, קודם כל לצאת יפה. כן. מסיום צלילה. ואז לצאת עם כרטיס לבן שקיבלת, ולצאת עם תחושה טובה. כן, רק אני... בגלל ש... וואלה, אני הורדתי את העניין הזה של ה... לא יודע אם זה אגו או משהו אחר, שוואלה, אני קשוב לגוף שלי, אני מקשיב לגוף שלי, וזה מה שהכי נכון לי. נכון. מה שהכי נכון לכולנו. ולפי לוקח לי זה המון זמן.
לצוללים להגיע, אבל זה משהו מאוד מיוחד. נכון. אני זוכרת שגם שאימנת אותי אז לתחרות בבריחה, אז גם דיברנו על זה הרבה. כאילו על המתי לצאת, כי זה משהו שבצילה לעומק הוא לא קיים. כן. ופתאום בדינמיות זה... מאוד מאתגר. אותי אתגר להמשיך. יש את המשוגעים שלה, ומאתגר אותה מתי לצאת אותי מאתגר להמשיך. לגמרי. אבל כן. זה מאוד שונה, זה כל כך שונה הדינמיות. מאוד שונה. באמת שונה. כל כך יותר קשה. הרבה יותר קשה. כן, זה אסתר. כן, בהם אנחנו יורדים, מסתובבים ועולים. אין יותר מדי... אין דיבורים. כן, ושם דיבורים. זה כל הזמן הדו-שיח הזה, כן. מלחמה, קשה. כן. מי שרגיל אוהב את הים, הבריכה היא ממד מאוד מאתגר. ממש. אבל גם שונה וכיפי ו... וקצת משחרר מהמלוח והעמוק. נכון. אז מדי פעם ככה הבריכה זה... אפילו ככה בשביל לעשות אימון שהוא קצת שונה ונחמד. כן. טוב. משהו אחרון? אני אתייחס לאולי כמה מילים ככה לאנשים שמעניין אותם להעמיק. מעולה. כי העומק אצלי זה אהבה גדולה. וגם שאני מתישהו אפסיק להתחרות, אני חושב שאני אמשיך בצילות עמוקות, לא יודע אם עמוקות יותר, אבל עמוקות, כי זה, וואו, בזה, זה כן. מאוד כיף. יש בזה משהו באמת כמה ש... כאילו נכון, אנחנו אוהבים לעשות את הצילות על החבל, הארוכות של 3 דקות, ל-20 מטר, או כמה, 2.5, לא יודעת. כאילו משהו בזה אף פעם באמת לא יהיה כמו צלילה שירדתי עמוק עכשיו. כן. כאילו, כמה שזה לא מדיטטיבי, אני ככה על החבל, וזה כיף, וסופר מדיטטיבי, ואיזה יופי, אבל באמת הצילות העמוקות. כאילו, אתה באמת פוגש דברים אחרים. כן. כאילו, לי הרבה פעמים קורה שאני, שהתעלמתי מדברים שקורים לי ביום-יום, אתה יודע, הכחשתי, הזזתי, וכאילו, בעליות מהצלילות העומק, פתאום הכל בא לסתירות. ויצא לי כמה פעמים לעלות בוכה, כאילו, לא איזה דברים too much, אבל דברים ש... בני זוג שהיו לי, המים, או כל מיני דברים, כן. באמת, כן. המים מציפים, וזה תהליך פנטסטי שאנחנו, זה לא סתם לעצור נשימה ולצלול, כי אני יכול ויש לי כוח רצון, זה תהליך מדהים שאנחנו עוברים עם עצמנו. וברח לי, רציתי להגיד משהו. על הצלילות העמוקות יותר אולי? כן. אחד, אנחנו צריכים להיות הרבה סבלנות כלפי עצמנו, ולא להיות פרפקציוניסטים מול עצמנו. כן. זה משהו שתמיד יעזור. יש לנו תמיד ימים שדברים לא הולכים כמו שצריך, ואנחנו צריכים לחבק את הימים האלה, כי זה חלק מהתהליך הזה. ואפשר להתבייס וזה בסדר, אבל תמיד יהיו את הימים האלה, את הצילות האלה, שמשהו פחות טוב וזה נורמלי. וזה מבחינתי אחת הדרכים המדהימות, דרך מה שנקרא צילה חופשית לעומק, לענות על על השאלה של מי אני. נכון. וזה לא צריך, זה גם תשובה ישר למי אני, אבל בתוך הצלילה, בעצירת נשימה בעומק, הרבה דברים שקשורים לתכונות שלנו ולאופי שלנו יכולים להיעלם, ונשאר משהו מאוד מאוד נקי. ולדבר הנקי הזה אני מאוד מתחבר. כן. מאוד מיוחד, אז זה ככה כמה מילות הסיום שלי. תצללו. טוב, תודה אלון, היה לי סופר כיף איתך. אחלה. באמת, כאילו שם, אני מכירה אותך סבבה כזה, לא מעט ולא הרבה. וניתן לי הרבה דברים שהיה כיף לשמוע. אחלה, בשמחה. תודה רבה. ביי ביי. ביי ביי, תודה שבאתם.